ביתו של המחבל אחמד ג'רר בג'נין הרוס כולו. אלה המראות לאחר לילה סוער. מבצע השתלטות של חוליית המרצחים של הרב רזיאל שבח זכרו לברכה החל כשעה לפני חצות. השב"כ סיפק מידע מודיעיני והמשימה הוטלה על לוחמי הימ"מ. תחילה הגיעו הלוחמים לתחנת דלק, עצרו חשודים ומשם המשיכו לביתם של המחבלים. הכוחות צרו על הבית שבו על פי המידע המודיעיני הסתתרו הרוצחים. בחילופי אש עם המחבלים נפצעו שני לוחמי ימ"מ, אחד קשה, השני קל, לפחות מחבל אחד חוסל. צה"ל הזרים כוחות גדולים לתגבר את לוחמי הימ"מ, ועוד פלסטינים יצאו להתעמת עם הלוחמים. עיקר העימותים היו באזור מחנה הפליטים ג'נין. הכוחות צערו על ביתו של המחבל אחמד ג'רר, בני משפחתו נקראו לפנות את הבית, ואז החלה תרגול את המכונה סיר לחץ. דחפורים הובאו למקום והחלו להרוס את הבית. בתקשורת הפלסטינית פורסם כי המחבל שחוסל הוא אחמד ג'רר, בנו של נאסר ג'רר, מחבל בכיר באזעדין אל-קסאם, שחוסל במהלך האינתיפאדה השנייה בשנת 2002. ברשתות החברתיות פורסמו כרזות על השהיד בן השהיד, חמאס נתן את חסותו למחבלים. הכוחות עקבו לחקירה בשטח את בני משפחת ג'רר, בבוקר הם שוחררו. זה מה שסיפרה אמו של המחבל. העימותים נמשכו עד שעות הבוקר. הפלסטינים דיווחו על נפגעים רבים ועל שלושה בתים הרוסים. הם בשלהם טוענים כי מדובר בפרובוקציה של ישראל. לפני יציאת הכוחות צה"ל עדכן את הפלסטינים על מחבל הרוג שפונה מן השטח, אחמד אסמאעיל ג'רר, בן 21, בן דודו של מי שדווח קודם לכן כי נהרג. שניהם, מתברר, נושאים את אותו השם. כוחות צה"ל ניסו לאתר עוד מחבלים הרוגים מתחת להריסות הבתים. בבוקר הוחלט לפנות את הכוחות מן השטח ולהעביר את האחריות על הזירה לרשות הפלסטינית. פינוי הלוחמים היה מהיר, המהלכות עקפו מתפרעים את הכוחות. מבצע החיסול והמעצר של הרוצחים של הרב רזיאל שבח הסתיים בהצלחה כמעט מלאה.